השאלה שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו, איזה מין מדינה אנחנו רוצים להיות, איזה איכות חברה אנחנו רוצים לבנות פה. מתגייסים עכשיו. חפשו בגוגל מפקדים למען ביטחון ישראל. Centre commercial de Vallée face à la gare SNCF. Retrouvez tous les véhicules sur village-auto-gibor.com. Carrefour, j'optimisme. Bah dis donc Val, t'es à fond aujourd'hui.